אתה בא לבית חולים היום, שאף אחד לא יבוא. אומר לכם, אלה אחד, הבן שלי, אוריאל, קרע את כל הרגל שלו. אתם יודעים כמה זמן, בן אדם עם רגל קרוע, כל קרוע. הגעתי לשם בשמונה בערב. לך לחדר הזה, תמתין, לך לחדר ההוא. רגע, תעמוד פה, תוציא תפסים, עמדתי בתור שעה. בארבע לפנות בוקר נכנסתי לרופא, וגם הוא היה עושה ככה. אתם יודעים איך הוא תפר אותו? כמעט תפר אותו עם הסרגה. מי זה היה? לא רופא, זה היה תורן. הוא לא יודע איך מחזיקים את המחט. אני הייתי תופר יותר טוב. לא יומן כי יסופר. אתה מסתכל, ואין אנשים, רבותיי, אין תור, אין. אני יושב שם מי שהיה אחד בלילה, אין אנשים. נראה לי הרופא שוב ושמיני משחק בטטריס שלו. לא יומן כי יסופר, זה לא יומן, זלזול מוחלט. מסתכלים, בואי נאי, בסדר, יש פה מקרים יותר גרועים. ומה זה עושה? מה זה נהיה בגלל זה, זה נהיה בסדר? זה משהו מטורף. דברים שלא תפסים בסכן אנוש. אתה רואה רופאים מתייחסים בזלזול. לא שחס ושלום מישהו יחשוב שמדבר בכללה. אתה רואה כאלה. אתה רואה כאלה. אני אומר לכם בוודאות, אני יודע, זה הכל משמיים כמובן. מי שהרג את אמא שלי זה הבית חולים. יש לי ודאות בדבר הזה. אם היא הייתה נשארת בבית, מדברים על פתח הטבע, היא לא הייתה מתה. לא היה לה כלום. רגע, נעשה לה זריקה. זריקה על מה? זריקה וזריקה, פתאום מתה. על מה מתה? הרופא לפני דקה אמר, מחר היא באה הביתה. אין היגיון. אמרתי לכם, אני הולך במחלקה. אני פוגש רופא. זה הזוי. אני אומר, תגיד לי, אני יכול לשאול אותך שאלה על אמא שלי? עכשיו הרופא הזה, אני רואה, עשה תאונה. כזה נמוך, ככה, בדיוק כמו פרעו. אמר, על מה? יש לו כזה זקן לצרפתי, והוא הולך עם קביים, בקושי זז. אני אומר לו, סליחה, אני יכול לשאול אותך שאלה בקשר לאמא שלי? הוא לא עונה. אני אומר, למה אתה לא עונה? מישהו שואל את אמא שלי, זה משהו דחוף. הוא לא עונה. אל תדבר איתי! זה רופא? מסתכל, אבל לא, סלח לי. מה אני פה? תבוא לזה, תקבע תור, אני אדבר איתך. וואו. אני אגיד לכם, רציתי לתת לו אחד בקביים, שבאמת יעשה איזה מודים אחד, שעכשיו אני צריך לטפל בו. אבל אנחנו בני תורה, לא מתעסקים בשיות האלה. אבל זה מרתיח אותך, אמא שלך. אני אומר לכם, יש לי אחות, עליה השלום. אמא לעשרה ילדים, נפטרה בגיל 38. בר מינה, ירד את המחלה. הזוי. אני יושב במחלקה בבית חולים, אני שומע את האחיות אומרות לנו, זהו, בקריסת מערכות אוטוטוט. אנחנו לא מטפלים בה. רבותיים יושבות ואוכלות, וצוחקות וזה. מה, תגיד לי, גברת, את רצינית? מי את שתחליטי קריסת מערכות, לא קריסת מערכות? שיקרוס לך הראש, אולי גם את. איך את מחליטה? לא, אנחנו רואים לפי הממצאים, אתם בואו תטפלים בה, לא, אין צורך, היא במילא תמות. היא חיה אחרי זה עוד 8 חודשים. למה? זה הזוי, רבותיי, מקום של רפואה, זה אמור להיות המקום של שיא הרחמים. אתם ראיתם פעם את האמנה של הרופא? ראיתם על הקיר את האמנה שלהם? אתם יודעים מה זה האמנה של רופא? ראיתם פעם את התפילה של הרמב״ם, תפילה של רופא, איך צריך להתפלל לשם, שיזכה אותו לי... כתוב, הוא חתום על זה. לא שינוי, הבדל, גזע, מין, אדם, לא משנה, אתה חייב לטפל בו ולראות בו את הכל ולתת לו את החיים שלך. מה זה? מה זה הגישה הזאת לבני המשפחה? מה זה הגישה האטומה הזאת? בוא הנה, אתם מתעסקים פה עם חיים, עם בני אדם, עם רגשות, עם סערת רגשות, זה אמא שלו, זה אחותו, זה הבת שלו, זה אמא לילדים, זה... מה הולך כאן? לא נתפס! רבותיי, לא נתפס! אתם יודעים למה? רק אני ראה את אלוהים במקום הזה והרגוני.